אל תיסי לפניי בנתיב שמאל. העצמות יבשות הוא סטריפ קומיקס מאוד מפורסם, מאוד ידוע, בג'רוזלם פוסט של הקריקטוריסט יעקב קירשן, ויעקב זכה בפרס עיפרון הזהב, פרס למפעל חיים, בפסטיבל הקומיקס בחולון. שלום לחתן הפרס, הטרי יעקב קירשן. ניהאו. אני מנסה ללמוד סינית, כי את העבודה שלי אני עושה בסין. שולח למאיירים סין. אני מתחיל עם סין. אני שמתי לב שהיה קשה לך להגיד קריקטוריסט. קריקטוריסט, לא. זה מגעיל, המילה הזה. נכון. נכון. וגם זה לא מה שאני עושה. כי אני עושה קומיק סטריפ. קומיק סטריפ אין מילה בעברית. בצרפתית זה בן דסנה. איך דודו גבע קרא לזה? בן דסנה זה הרבה יותר נחמד. אז זאת אומרת שזה תור של קריקטורות. אז לכן זה צריך להיות קריקטורים. קריקטורים. אז אני קריקטורן. אז מה בעצם... גם לא קל להגיד. תספר לנו קצת על הסטרים הזה, על הסטריפ. הסטריפ. אוקיי. קומיקס. איך בעצם, איך זה נוצר ועל מה אתה כותב? על מה אני כותב? אני כותב על הבעיות שלנו. אז אני כבר כמעט 40 שנה לא גמרתי לטפל בבעיות שלנו. מזל שיש מלא בעיות. מזל טוב. זה כאילו מה הרופא היה עושה אם לא היה מחלות. כן. אגב, המבטא שלך מלמד שהגעת מעיראק, נכון? ואיך הגעת לג'רוזלם פוסט? לו הייתי בא עם מבטא מרוקאי, אתה לא היית מאומר משהו. אבל אני מדבר כמו טל ברודי, אז לכן אני חדש. אבל האמת אתה כותב באנגלית, והקומיקס באנגלית. אני כמו היקים שהיו פה 100 שנה ולא למדו לדבר. טוב, על מה הנושא? בעצם הקומיקס באמריקה הוא מאוד חזק, גם בצרפת ובעיתונים, אנחנו עוד מהילד הצהוב, מהעיתונים של הרסט, שנתן את השם בכלל לעיתונות צהובה. אבל בישראל... וואו, אתה יודע את זה. כן, אני אוהב קומיקס. וואו. אני אוהב קומיקס. אתה צריך לעבור לאנגלית. אבל בישראל זה אף פעם לא הצליח עד הסוף לתפוס, למרות שבשנים האחרונות יש יותר ויותר מגמה מתחזקת של קומיקסאים. אני חושב מה שקורה עכשיו בגלל העולם הדיגיטלי, אם מישהו מדפיס סופרמן בארצות הברית, אז זה קל כי זה דיגיטלי להחליף את האותיות. אז פתאום אנחנו יכולים לקנות בארץ כל מיני דברים שמודפסים במקומות אחרות, וזה בכל העולם. אז לכן מה שקורה עכשיו, אני מוצא מצב שאנחנו בעולם חדש גלובלי, וכל אחד שבא לעולם הווירטואלי, הדיגיטלי הזה, צריך להשאיר את העבר שלו. כולנו אותו הדבר. אז אם אתה מסתובב בתל אביב, או אם אתה מסתובב בבייג'ינג, אותו הדור מסתובב עם האייפונים, סמארטפונים, עם האייפדים, וכאילו זה סוף התרבות שלנו. ויש עכשיו, אני חושב, בעיה איך להביא את התרבות שלנו לעולם הווירטואלי. ואני רואה את הפתרון הזה בקשר עם הסינים. כי יש להם אותו הבעיה. אז עכשיו אני בונה סריה של קומיקס בשביל הסינים בסינית, ניהאו. באמת? כן, כן. איזה יופי. ויש לי אתר הזה, drybonesproject.com. אז אנחנו נזמין אותך שיהיה סיפור עם הסינים. בינתיים אנחנו רק רצינו לשמח אותך ואת הצופים בפרס שקיבלת. תודה רבה לך. אולי כאשר זה הגיע, אני יודע להגיד יותר מניהאו. אוקיי. תודה רבה. אנחנו בינתיים למדנו להגיד בן דסנה. תודה רבה. בן דסנה וקריקטוריסט. תודה, אנחנו סיימנו. תודה לעדינה יזרלביץ', תודה רבה לך הראל. אחרינו עושים סדר חדש, מחר אתה ודן מרגלית תהיו כאן, שיהיה לכם ערב מצוין להתראות.